עיצוב שולחן קונספט זו דרך מצוינת להכיר נושא בדרך שלא הכרתי קודם, וזו הזדמנות מצוינת לשלב את שאר בני המשפחה, ובעיקר את הילדים בחוויה. במקרה הזה, הצבתי שולחן למסיבת יום הולדת לילדים. ומה יותר מתאים מכדורגל? לצבעי הבסיס בחרתי להשתמש בשחור ולבן, אבל אתם מוזמנים לגוון ולהשתמש בצבעים של הקבוצה האהודה על הילד או הילדה שלכם. במקום מפה בחרתי להשתמש בדבר שבלעדיו אין כדורגל, וזה כמובן המגרש. אני השתמשתי פה בדשא סינתטי, אתם יכולים להשתמש בבד ירוק או בבד לבד, או פשוט בקרי דשא אמיתיים. בעזרת צבע לבן ציירתי את קווי המגרש ומיקמתי שערים קטנים. את השערים השגתי בחנות צעצועים, הם ממש קלים להרכבה. בתוך השערים מיקמתי את כלי האוכל, צלחות בצד אחד ובצד השני את כוסות השתייה. מאחר ומדובר בילדים בחרתי להשתמש בכלים חד פעמים. Yummy, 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 I got love in my tummy. ואיך אפשר בלי אוכל? ילדים אוהבים ממתקים והרבה. הכנתי שיפודי ממתקים. נעצתי אותם בתוך כדור, שהוצאתי לו את האוויר מראש, הכנסתי ספוג ופשוט נעצנו את הממתקים בשביל. מאחר ומדובר בילדים, אני משתמשת במפיות נייר. אבל שימו לב במה קשרתי אותם, אני פשוט גלגלתי את המפית כמו מגילה, והשחלתי סופג זהה. כך שכל ילד מקבל מתנה שימושית למשחק הבא שלו. כדי להמשיך ולשמור על הקונספט שלי, בחרתי להוסיף עוד כל מיני אביזרים, למשל כדורי רגל מאביבים, או שחקנים, או צפצפות, כדורגל אמיתי, אפילו יש לי כפפות לשוער. תהיו יצירתיים, תוסיפו כל מה שקשור לקבוצה שלכם, צעיפים, כובעים, בעצם כל דבר שעולה על דעתכם. עיצוב שולחן קונספט זוהי חוויה מרתקת ומרגשת גם עבור הילדים. שתפו אותם בתהליך ההכנה והיצירה, וכך תהיה חוויה מרגשת לכל המשפחה. ועד לפעם הבאה, תזכרו שהכדור הוא עגול.